הארץ הייתה שוממת. שדות התבואה שעמלו עליהם בני ישראל חודשים רבים, נרמסו פעם אחר פעם תחת רגלי המדיינים. בכל שנה, בעת הקציר, ירדו המדיינים ולקחו הכל, חיטה, יין, שמן. העם ירד אל מערות הערים, מסתתר מפני אויב חסר רחמים, וזעקות נשמעו בלילה. עד מתי? באותו יום ישב במחבוא צעיר בשם גדעון בן יואש. ולפתע הופיע מולו מלאך אלוהים. עיניו בהקו ואמר, אלוהים איתך, גיבור חיל. גדעון הביט בו בתימהון. אם אלוהים איתנו, מדוע כל הרעה הזאת? והיכן כל הנפלאות שסיפרו לנו אבותינו? אנחנו ננטשנו. אמר לו המלאך, לך כמו שאתה, ותושיע את ישראל מיד מדיין. אלוהים שולח אותך. גדעון נרגש ונרתע כאחד, השיב בענווה, בי אדוני, במה הושיע את ישראל? אני אדם פשוט, ואפילו הצעיר בבית אבי. כל אלוהי ענה, אהיה עמך, והכית את מדיין כאיש אחד. גדעון קרא לכל השבטים שמסביב, ויצאו לקראתו 32,000 לוחמים. מחנה ענק של בני ישראל התאסף בעמק יזרעאל. אבל אז נשמע קול, רב מדי העם אשר איתך. גדעון הבין את המסר והכריז, מי שמפחד שישוב לביתו. 22,000 חיילים חזרו אחורה, ונשארו רק 10,000. אלוהים דיבר שוב ואמר, עדיין רב העם, הורד אותם אל המים לשתות, ושם נבחר אותם. הם ירדו לשפת המים, ומי שקרא על ברכיו לשתות, הורחק, ומי ששתה מים מידיו, נבחר, ונותרו רק 300 איש. עמדו גדעון ו300 אנשיו מול צבא עצום, עם גמלים, מחנות, אלפי לוחמים. ליבו של גדעון עדיין רעד. בלילה ההוא אמר אליו אלוהים, קום, רד למחנה מדיין. אם אתה עוד מפחד, תקשיב לדיבורי הלוחמים. גדעון ירד אל שפת מחנה מדיין, ושם שמע חייל מדייני מספר חלום לחברו. ראיתי כיכר לחם מתגלגלת על המחנה שלנו, פוגעת באוהל שלי ומפילה אותו. החבר שלו השיב, זאת חרב גדעון. נתן אלוהים בידו את מחנה מדיין. באותו הרגע נעלם לגדעון הפחד, והוא שב אל המחנה שלו. אמר בקול יציב לכולם, קומו, כי אלוהים נתן בידיכם את מחנה מדיין. הלילה ירד על העמק. מאות אוהלים פרוסים עד קצה האופק, וגמלים רובצים באפלה. בתוך החשיכה, מסביב למחנה מדיין, עמדו 300 לוחמי ישראל בלבד. בידיהם שופר, כד חרס, ולפיד חבוי בתוך הכד. בחצות הלילה, כששומרי המחנה התחלפו, וערנותם פחתה, הרים גדעון את השופר אל שפתיו, ותקיעה רועמת פילחה את הדממה. לפתע, 300 שופרות ענו לו מכל עבר, ובאותו רגע נשברו הכדים, הלפידים פרצו באש אדומה מתוך החשיכה, רעש החרס המתנפץ הדהד בעמק כולו, כאילו צבא ענק פרץ מכל עבר. צעקה אדירה נשמעה, חרב לאלוהים ולגדעון. הלהבות רקדו מסביב למחנה, השופרות לא חדלו, והמדיינים קפצו בבהלה מהאוהל שלהם. המדיינים הביטו סביבם, לפידים בכל מקום, צעקות מלחמה קוראות את הלילה. בעיניהם זה לא היה קומץ לוחמים, אלא צבא עצום שסגר עליהם במעגל. הפחד הפך לבלבול, והבלבול הפך לטירוף. איש לא זיהה את רעהו. צלליות נעו בין האוהלים, ידיהם אחזו בחרבות והונפו אחד על השני. אלוהים נתן חרב איש ברעהו. קריאות אימה בקעו מכל עבר, האוהלים קרסו, הגמלים השתוללו, מחנה של 10,000 התמוטט מבפנים, והמהומה גברה שבעתיים. גדעון ו300 לוחמיו לא היו צריכים להילחם בעצמם. האויב השמיד את עצמו בפניקה חסרת שליטה. בני ישראל מהשבטים הסמוכים הצטרפו למרדף, ותפסו את שרי מדיין, ולאחר מכן גם את מלכיהם. העמק השתתק עם עלות השחר, ובמקום שבו עמד צבא עצום, נותרו רק מדורות כבויות ושברי אוהלים. וככה, גם בחיים שלנו, לפעמים אנחנו קטנים מול בעיה שנראית ענקית, כסף, עבודה, אתגרים אישיים, אבל אם לא נבהלים, מחפשים את האסטרטגיה הנכונה ומאמינים בעצמנו ובאלוהים, אנחנו יכולים להפוך את החולשה לכוח ולהכריע מצבים שנראים אבודים.